מלאכים לפניו אל עשיו אחיו ארצה שעיר שדה אדום. אם כן, יעקב בסוף הפרשה הקודמת נפרד מלבן, גמר עם לבן, מתחיל עם עשיו, לא משעמם. אומר רש"י, וישלח יעקב מלאכים, מלאכים ממש. מה הוא רוצה? זה לא שליחים. מה? זה לא שליחים. למה הייתי יכול לחשוב שמדובר בשליחים? מלאכים, כתוב מלאכים. מלאכים זה מלאכים. איך יכול להיות שיעקב מבקש ממלאכים, הוא במלאכים הם בשמיים? יפה. כל הכבוד, ידידיה. זה לא כל כך פשוט הסיפור הזה. זאת אומרת, וישלח יעקב מלאכים, כאילו המלאכים הם מחכים, הם פה, שלום, רבותיי, כן, אני צריך אתכם, בואו לכאן, מהר מהר, אני רוצה לשלוח אתכם לעשיו. זה בדבר לא כל כך פשוט, בחידוש. עכשיו. יש לו יחסים מיוחדים עם הקדוש ברוך הוא. מה? יש לו יחסים מיוחדים עם הקדוש ברוך הוא, יעקב. שיעקב אמר לו, ואני שמחתיך, ואני אעשה לך לקוטור. זאת אומרת, אפשר להבין שזה כאן בשביל להיות בקשר עם השמיים. זה לא משהו... לא מתפלאים. אנחנו מסכימים עם מה שאתה אומר של יחסים מיוחדים, אבל לא כל אדם יכול לקום בבוקר להרים את הטלפון ולהגיד, רבותיי, אני צריך כמה מלאכים. זה לא כל כך פשוט. לא מצאנו את זה אצל כל אחד ואחד. זה שאנחנו מוצאים את זה עכשיו אצל יעקב, זה חידוש. מה אתה אומר? הוא פגש אותם כבר. יפה. החלפת משמרת. עכשיו יפה. עכשיו אנחנו כמובן רוצים להבין למה רש"י בחר בפירוש הזה, ולא במה שאמר יהודה. יהודה אמר, מלאכים זה שליחים. הוא צודק. מלאכים זה יכול להיות שליח רגיל. השאלה הגדולה, הרי צריכים להבין, רבותיי, רש"י, כפרשן של התורה, היה צריך לבחור בין כמה פירושים. הוא לא היה חייב להגיד את זה. הוא יכול לבחור פירוש אחר. הוא יכול לבחור בפירוש של יהודה. וזה היה יותר פשוט. להגיד שליעקב יש שליחים, והוא שולח את השליחים לעשיו אחיו כדי להודיע לו מה שיודיע לו אחר כך, נראה שזה פשוט. כלומר, צריך להבין מה הייתה העבודה של רש"י בפרשנות על המקרא. העבודה של רש"י בפרשנות על המקרא היא הייתה מה שאף אחד לא יכול לעשות כמו שהוא עשה. זה היה לבחור ולהגיד לי, פה ככה אתה צריך להבין. אפשר היה להבין אחרת? ודאי. ודאי שאפשר להבין אחרת. ודאי שאפשר להבין. וזה היה הרבה יותר פשוט להגיד שמדובר בשליחים. ודאי שאפשר להבין אחרת. אני בחרתי בפירוש הזה. פירוש רש"י, זאת אומרת, איך ש... פירוש רש"י. מפרש. יש פירוש. יפה. ואני רוצה להבין למה רש"י בחר בפירוש הזה. שהוא חידוש, הוא לא... זה לא דבר כל כך פשוט וקל. להגיד שאדם יכול להרים טלפון ולהגיד שלום, אפשר לשלוח לי בבקשה שר המלאכים? זה לא כל כך פשוט. לא מובן מאליו. עכשיו, יפה. עכשיו אנחנו חוזרים לסוף הפרשה הקודמת. יש גם שאלה אחרת. כי בסוף הפרשה הקודמת כתוב במפורש על הפסוק האחרון, ויאמר יעקב כאשר ראה מחנה אלוהים זה, ויקרא שם המקום ההוא מחניים, שתי מחנות של חוץ על הארץ שבאו עמו עד כאן ושל ארץ ישראל שבאו לקראתו. או אני מסיים את הפרשה הקודמת במלאכים. אומר רש"י, תמשיך עם מלאכים. כתוב מלאכי אלוקים בפסוק ב' אפילו. כן, כן, בסוף הפרשה הקודמת. לא, ברור שבסוף הפרשה הקודמת אני מדבר על מלאכים ממש. כי כתוב מלאכי אלוהים.
נכון. אז זה ברור שבפרשה הקודמת אני מסיים עם מלאכים. אז אומר רש"י, אתה ממשיך עם זה. לא יכול להיות שאתה משתמש באותה מילה בסוף הפרשה הקודמת, הכוונה למלאכים, מלאכי אלוהים. ובתחילת הפרשה אתה משתמש עדיין באותה מילה, ואתה אומר, לא, זה כבר לא מלאכי אלוהים. למה? אתה צריך להראות לי מה השתנה. אז לכן רש"י אומר, כשיש לי לבחור בין כמה פירושים, אני בוחר במלאכי אלוהים ממש. הרב, עבר בתחילת הפסוק, זה כמו בפרשת יתרו והמשפטים, זה וו החיבור, זה מקשר בין שתי הפרשות? לא, זה וו ההיפוך פה. לא, זה מה זה לא רב ההיפוך? אמר וישלח, זה בעצם זה היה בעבר, הוא שלח. לא, מה שאני שואל, זה מראה לנו על קשר בין שתי הפרשות, גם בעניין של המלאכים. יכול להיות, כן. גם הפרשות מתחילה. וישלח, כן, וישלח. זאת אומרת, יש לי קשר עם הפרשה הקודמת. לא, הוא חושב, יהודה רוצה להגיד שזה וו ההיפוך, אני לא חושב וו ההיפוך. אמר. מה ישלח? מתי? מה? ישלח? מתי? מה? מתי הוא ישלח? מתי ישלח? אפשר היה שיהיה כתוב, ושלח? שלח, כן, שלח. ושלח, באהבה. אבל ויצא גם, הוא יצא, וישלח, הוא שלח. והיה יכול להיות כתוב ושלח, וכתוב וישלח. וישלח. שלח. יעקב שלח מלאכים לפניו. למה וישלח? נראה יותר שזה בא לחבר לפרשה הקודמת. נראה לי כך. עכשיו, יש לנו עוד בעיה עכשיו עם רש"י. הבעיה הנוספת, מה זה מלאכים ממש? אלוקים. מה זה מלאכים ממש? כאילו יש כאילו מלאכים ומלאכים ממש. אבל מלאכים זה... הרב גוטשקו עושה, משנה לגמרי את ההבנה. אני לא יודע אם זה חייב להיות כמו הפירוש שלו. אני לא בטוח שזה חייב להיות כמו הפירוש שלו. תסתכלו מה הוא אומר בעיון. כי הוא הרגיש קושי במילה ממש. תסתכלו מה כתוב ביון. וישלח יעקב מלאכים, הביטוי מלאכים ממש תמוה. שהרי אם הם אכן מלאכי אלוהים, ולא אנשים בסוף אדם, ממילא אין להם כלל ממשות. הוא הבין מה זה מלאכים ממש, הכוונה שיש בהם ממש. אבל אני לא בטוח, אני לא יודע, כשאתה אומר... אני ממש מתכוון לבוא. מה זה ממש? אני לא... הכוונה שאתה... זה מחזק. אני לא יודע. מי שמתכוון לבוא אומר, אני בא. לא בטוח. זה כמו שבן אדם אומר, בלי ספק. ברגע שאתה שומע בלי ספק, אתה אומר... אתה אומר בעיה. אתה אומר, יש פה בעיה. כן, חכם שמואל. רש"י אומר שהמלאכים הם היו באמת מלאכי אלוהים, ולא מלאכים כמו... בשר ודם. כן, אז אני לא יודע למה הוא... זאת אומרת שיש להם ממשות בשרים. כן, אני לא הבנתי למה הוא פתאום הלך לכיוון הזה, הרב בושקו. הוא התכוון, מה פירוש המילה ממש? ממש, כאילו יש ממשות. לא, הכוונה להבדיל משליחים שאין בשר ודם, אז בא רש"י ואומר, לא בשר ודם, אלא מלאכים ממש. סימן שהיינו יכולים אגב לחשוב שהם היו בשר ודם. לא, אבל יכולתי להגיד מלאכי אלוקים. מה? יכולתי להגיד מלאכי אלוקים. אה. אמרנו מן הממש הוא... כי הוא מסתמך על מה שכתוב לפני זה. כי אם אנחנו אומרים שהפרשה שלנו, משה, ממשיכה את הפרשה הקודמת, אז כבר התפרש שהמלאכים האלה הם מלאכי אלוהים. שאין צריך לחזור לזה. רק שיגיד מלאכים של סוף הפרשה הקודמת. מי? רש"י.
אותם מלאכים. רק שנשים לב שאגב רש"י פה זה המדרש. אותם המלאכים. ראינו בתנ"ך כמה פעמים שהמלאכים מבקשים לגוף של אדם. אולי זה הסיבה שהוא אומר שממש, ממש זאת אומרת, נשארו בלי גוף של איזה מלאכים. פה מה שעכשיו אליהו אומר זה אולי הבעיה העיקרית. יש שאלה כזה בקו, אברהם קיבל ביקור מהמלאכים, הוא הכין להם אוכל. כן, הבעיה העיקרית היא, אם מדובר במלאכים ממש, בסדר? כלומר, דברים רוחניים, בסדר? שאלה ראשונה, אז מה ראה עשיו? כלום. זאת אומרת, ואם הוא לא ראה כלום, אז איך הם מילאו את השליחות? גם המלאכים של אברהם, הם גם היו כמו... בני אדם. שלנו, הם לוקחים את הצורה של בן אדם. אז אתה אומר, לא מדובר במלאכים שנשארו בצורתם הרוחנית, אלא במלאכים שהופיעו בצורה אנושית. כמו בלעם שלא ראה את המלאך. לא, זה הפוך מבלעם. כן, אבל... לא כמו בלעם, זה הפוך מבלעם. כן, עשיו לא היה יכול לראות מלאך, כמו שבלעם לא ראה את המלאך. ואז מה הוא ראה? אז הוא לא ראה, הוא לא ראה. אז זאת אומרת, יעקב שולח שליחים לעשיו, להגיד לעשיו, מה שהוא רוצה להגיד לו, ועשיו מסתכל ולא רואה כלום, וממשיך את הדרך, ומתכוון להיפגש עם יעקב כדי להרוג אותו. אז מה טעם השליחות? אם זה השליחות, אז מה טעם השליחות? מה השליחות, אם ככה? זה הבעיה. הבעיה העיקרית שמתעוררת פה, שיעקב כאן שולח מלאכים לשליחות. הנה מפורש, וישלח יעקב מלאכים לפניו אל עשיו אחיו, ארצה שעיר שדה אדום, ויצב אותם לאמור, כה תאמרו לאדוני לעשיו. פה יש לי בעיה. נכון, בלעם לא רואה את המלאך, ולכן הוא לא מבין למה האתון לא מתקדם. הוא לא רואה, האתון רואה מה שהוא לא רואה. אבל פה למלאכים שיעקב שולח, יש שליחות. אז איזה מלאכים ממש איך זה עבד. לכן תראו מה הפירוש שלו. של הרב? הביטוי, כן, של הרב אוצ'קו. הביטוי מלאכים ממש תמוע, שהרי אם הם אכן מלאכי אלוהים ולא אנשים בשר ודם, ממילא אין להם כלל ממשות, אלא הם מציאות רוחנית חסרת גוף. ועל כן צירוף המילים מלאכים ממש יש בו מעין סתירה פנימית. זה אני לא לגמרי בטוח, שיש פה סתירה פנימית, אולי הדגש כמו שאמר שמואל, שהכוונה שהם מלאכים ולא בשר ודם. עוד קשה. אם שלח יעקב מלאכי אלוהים ועשה מלאכיו רוחות, כיצד הם שוחחו ודיברו עם עשיו? פה בעיה. פה הבעיה. ואם אכן דיברו עם עשיו, איך עשיו לא ירה מכוחו הגדול של יעקב אחיו, שמסוגל לשלוח אליו מלאכים? אבל יכול להיות שהוא ראה אותם כבני אדם, כמו המלאכים שבאו אל אברהם, כמו שאמרתם, ולכן הוא לא בכלל, לא שם לב שמדובר במלאכים. מבחינתו הוא לא קיבל מלאכים. מה הוא קיבל? הוא קיבל אנשים. ואז אני שואל, אז מה רש"י הוסיף בזה שהוא אמר מלאכים ממש? אתם מבינים מה אני שואל? אם בסוף מה שעשיו פוגש זה... אנשים, שנראים כאנשים, והוא לא יודע שהם מלאכים. אז למה אני חייב לדעת שמה שיעקב שולח זה מלאכים ממש?
זה לא משנה, כי מבחינתו של עשיו מה שהוא פגש, זה לא מלאכים, זה בני אדם. אז התשובה שלו היא ככה, על כן נראה שכוונת רש"י לומר שבוודאי מדובר כאן בשלוחים בשר ודם. אורה, זאת אומרת, הם הופיעו אצל, לא, יכול להיות שהוא שלח אותם כמלאכים, אבל מה שעשיו פגש, זה היו נראים כבני אדם, זה לא מה שהוא אומר. הרב אשקו לא אומר לך, הרב אשקו אומר יותר מזה, הוא אומר שבאמת הוא שלח בני אדם. זאת אומרת, לא מה שרש"י, לכאורה נראה מרש"י. מהפכה. על כן נראה שכוונת רש"י לומר שבוודאי מדובר כאן בשלוחים בשר ודם, שיש להם ממשות, כי הוא רוצה לתפוס את המילה ממש כדבר שיש בו ממשות. בסדר? אלא שהייתה זו שליחות מיוחדת במינה. התורה השתמשה דווקא במילה מלאכים כדי שנבין שלא מדובר כאן בשליחות אנושית רגילה. ואין זה רק ניסיון של אדם למצוא דרך להתפייס עם סונו, אלא זוהי שליחות היסטורית ורוחנית. זהו ניסיון של יעקב לכרות ברית שלום עם עשיו אחיו, ורצונו הוא שברית זו לא תהיה רק למפגש הבודד הזה, אלא תחזיק מעמד לאורך כל ההיסטוריה. טוב, בוא נבדוק אם זה יחזיק מעמד כל ההיסטוריה, הברית הזאת עם עשיו. משום כך, לשליחים אלה יש תפקיד כפול. הם גם שליחים ממש, המנסים לפייס את עשיו, אך הם גם מלאכים הנושאים על כתפם תפקיד רוחני נצחי. אני חושב שאפשר לצאת מן הסיפור הזה בצורה יותר פשוטה ולהגיד שכשהם היו אצל יעקב הם היו מלאכים ממש, כשהם הגיעו אצל עשיו הוא מבחינתו פגש שליחים. עכשיו הוא לא יודע שבתוך השליחים האלה מה מסתתר? מלאכים. ויכול להיות שזה נותן לנו את ההסבר למה עשיו לא פגע ביעקב. כי זה תמוה. עשיו כשהוא מגיע לקראת יעקב, הוא לא בא בדיוק עם כוונות הכי נחמדות שבעולם. אחרת למה הוא צריך לבוא עם 400 חיילים? אלא, ויעקב הרגיש, הוא חצה את שתי המחנות. כן? אז אם כן, אבל מה שכן, האנשים האלה שבאו אל עשיו, מבחינתו זה מלאך, זה בני אדם, אבל מאופן אמיתי זה מלאכים, ויש להם כוח, כוח גדול מאוד, לא את הכוח הרגיל של בני אדם. הרב מתכוון שאם עשיו היה... אני מתכוון לומר... היה רואה אנשים וזה לא היה מספיק על מנת שהוא לא יפגע להם. נכון, בדיוק. אם הם היו שליחים רגילים, הם עזבו מפה. אבל הוא הרגיש שהשליחים האלה שהוא מקבל זה לא אנשים רגילים. כן, משה. יש לי שתי הערות לרב. כן. דבר ראשון, הפירוש של רש"י זה לא מהמילה מלאכים, אלא וישלח יעקב מלאכים, הדיבור המתחיל. נכון. דבר ראשון. דבר שני, מכל ההסברים שראינו, כביכול, אנחנו... רש"י לא בא לדבר על היסטוריה, מה היה בדיוק או לא היה בדיוק. הוא בא ללמד אותנו מסר חשוב שצריך למסור לעם ישראל. לכן, משני הדברים האלה, אני רואה שבישלח יעקב מלאכים, הקושי אולי של רש"י, זה להגיד, מלאכים נשלחים רק על ידי הקדוש ברוך הוא, ולא על ידי בשר ודם. לכן, בישלח יעקב מלאכים, זה לא יכול להיות מלאכים ממשיים כביכול. כשאנחנו מדמיינים, אלא, כמו אומר רש"י, מלאכים ממש, אומר הרב אשקו, זאת אומרת שליחים. ומה בא ללמד אותנו רש"י? הוא בא ללמד רש"י על סוף הפרשה הקודמת, שבא להגיד מה ההבדל בין מלאכים שחוץ לארץ ומלאכים שיש ארץ חיים. או אם יורדים, זה לא יורד, יש מלאכים מלאכים, מה זה משנה?
המשנה זה כשאנחנו נכנסים לכל עם ישראל בתוך הארץ ישראל, כל דבר שאנחנו שולחים, עושים בדרך אלה, זה כמו שליחי השם. זאת אומרת, יש ממשות בכל דבר שקורה בתוך הארץ הזאת, כי הנה השם בא מתחילת השנה ועד סוף השנה. לא כמו מחוץ לארץ, שיש הבדל בין רוחניות, כביכול, ממשות. בארץ ישראל, הכל מתרכז בדבר אחד. תראה, קודם כל אני מסכים איתך שדיבור המתחיל הוא וישלח יעקב מלאכים. זה חשוב לשים לב לזה. עכשיו, אתה יכול להבין שזה מראה לנו מה הכוח של יעקב אבינו. כמו שאמרת, מי בדרך כלל שולח מלאכים? המלאכים הם בדרך כלל נשלחים על ידי השם, כי מלאכיו זה צווה לך. פתאום יש אדם שיש לו את הכוח לשלוח מלאכים. אמר אליהו, אורה, נכון? דיוקנו, צורתו של יעקב אבינו, הוא חקור בכיסא הכבוד. זאת אומרת שעם ישראל עולה למדרגה, ופה זה כן מתחבר למה שאמרת, הדבר הזה מתגלה מתי? כשהוא חוזר לארץ ישראל, כי יעקב פה זה עם ישראל. הוא עולה למדרגה שיש לו כוח לפעול במציאות, כאילו מה שפועל כאן זה לא בני אדם, זה מלאכים. ולכן יש פה הצלחה. אבל זה כרטיס כניסה יחד אצל הקדוש ברוך הוא. כן, כלומר, יש פה, אנחנו נראה בהיסטוריה הישראלית דברים שכשאתה שואל, תגיד לי, איך יכול להיות שעשו דבר כזה? איך יכול להיות החשמונאים ניצחו את היוונים? זה לא יוון. אין שום אפשרות היסטורית פשוטה להסביר את הדבר הזה. איך יכול להיות? קומץ של אנשים מנצחים את יוון הכי חזקה, הכי גדולה, הכי צבאית, הכי זה, עד היום אנשים רצים מרתון. מה זה מרתון? מרתון זה יוון. נו, מה הזמן? ואנחנו הצפנו אותם. מי? כהנים. שמה? שעבודתם בבית המקדש. מה אתה? אז פה יכול להיות שזה בדיוק העניין. זאת אומרת, החשיפה היא שהכוחות שמתגלים זה לא כוחות רגילים. זה כוחות שונים. כוחות שקשה להסביר אותם, כמו הניצחונות שלנו במלחמה. הניצחונות שלנו בכל המלחמות שהיו, זה אנשים אומרים, זה לא בדיוק רציונלי מה שקורה. זה לא בדיוק הגיוני, איך ניצחנו. נכון? טוב, מכל מקום, דבר מעניין, סוגיה מעניינת. בזה אנחנו פותחים את הפרשה, שאם הגעתו לארץ ישראל, פתאום מלאכים ממש, אומר יעקב אבינו. מעניין. אבל גם בזמננו, כל העולם מתפלא במה שקורה אצלנו עכשיו. לא. זאת אומרת, זה משהו, זה אי אפשר להבין. לא, בדיוק. 20 שנה, ואנחנו בראש האומות. זה בדיוק העניין, זה מה שאנחנו אומרים. הלאה, רש"י שני. וישלח יעקב מלאכים לפניו אל עשיו אחיו ארצה שעיר. רש"י. לארץ שעיר. כל תיבה שצריכה למד בתחילתה, הטיל לה הכתוב ה' בסופה. מה הוא מסביר, רש"י? ארצה. כתוב המילה ארצה שעיר, ולא לארץ שעיר. כתוב שהוא שלח יעקב מלאכים אל עשיו אחיו, לארץ
שעיר, כתוב ארצה, שעיר. מה פירוש ארצה, שעיר? אתה יכול להבין מה זה ארצה, שעיר? ארצה, שעיר. זה קצת דורש הבנה. זה חלק, חלק לשדה אדום. זאת אומרת, בתוך שדה אדום יש ארץ שדה אדום. או בארץ העיר יש שדה אדום. מה יותר גדול, ארץ או שדה? ארץ. אז לכן, בתוך ארץ העיר, שדה אדום. יש לאדום מקום שם. מה שרש"י לכאורה בא להסביר זה משהו דקדוקי. אבל אנחנו כבר יודעים את זה. כבר ראינו כמה פעמים ב... זאת השאלה הגדולה. השאלה הגדולה זה מה שעכשיו יהודה שאל. הוא אומר, מה, זה הפעם הראשונה? כבר פגשנו את זה. חרנה. כאילו רש"י בא לחדש חידוש שלא ידענו עליו, שבמקום להגיד ל, אתה אומר בסוף לא לחרן אלא חרנה. כן, למה פה רש"י אומר, תשמע, אני חייב להסביר לך שבמקום להשתמש במילה ל, אני מוסיף ה' בסוף. זה נכון, אבל ידענו. לא, אבל לא אומרים בדרך כלל, לא אחצה שעיר, אלא למשל, קדמה, המילה... היה אמור לכתוב שעירה. יפה, ידידיה, כל הכבוד. מה שקשה לרש"י, שימו לב, דיבור המתחיל. אם רש"י רוצה להסביר לי שבמקום ל, אומרים בסוף היי, אז הדיבור המתחיל היה צריך להיות ארצה. ואז הוא היה כותב, הרצאה לארץ. כי כל דבר שצריך למד בסוף, בהתחלה, כותב בסוף. כי זה המילה שאתה רוצה להסביר. איזה מילה אתה רוצה להסביר? הרצאה. אבל דיבור המתחיל של רש"י זה לא הרצאה. עכשיו אני שואל, מה היה חסר אם היה כתוב? וישלח יעקב מלאכים לפניו אל עשיו אחיו שעירה. שדה אדום. היה חסר משהו? לא. לא, לא היה חסר כלום. אבל זה לא משהו מסביר. רק רגע. לא, קודם כל בואו ננסה להבין מה מתוך קודם כל הדיבור המתחיל. הדיבור המתחיל של רש"י זה ארצה שעיר. אין לו בעיה רק עם המילה ארצה, אלא יש לו בעיה עם המילה ארצה שעיר. עכשיו, אנחנו בהתחלה אמרנו, מה הוא רוצה להגיד לנו? שבמקום להגיד ל, אל או ל, מוסיפים ה' בסוף? אז זה נכון. הנה, בבקשה. איך אתה אומר? במקום וילך לחרן, וילך חרנה. כלומר, אתה לוקח את שם המקום, ואתה מוסיף ה' בסוף. בבקשה. שלח לשעיר, שעירה. זהו, זה פשוט. מה משנה? מה זה משנה? מה זה ארצה שעיר? לא מבין. איפה זה? עכשיו אני אגיד לך מה אני יכול לחשוב. מה זה ארצה שעיר? למשל, שיש שם אדם שקוראים לו שעיר. כן, כמו שכם. ברור. איפה זה ארץ שעיר? איפה זה ארץ אדום? ערי אדום, אילת. מול אילת, הרי אדום? אילת. מול אילת. יש מה שנקרא הרי אדום. למה קוראים לים הזה ים האדום? הרי אדום. שמעתי אדום? כן. שאומר שמה שחשוב בפסוק זה לא שעיר, זה הארץ. כן. זהו. אז זה פה החידוש. למה הוא לא אומר את זה?
הוא מסביר שבמקום למד, הם שמים ה' בסוף, הוא לא מתייחס בכלל לארץ. נכון. למה הוא לא אומר את זה? כן. אלא מה? לרש"י הקושי הכללי בביטוי פה, הוא עצם המילה, המילה ארצה, נראית המילה, מה באת להגיד? עכשיו אני רוצה להגיד לכם, כשעשיו מחכה ליעקב, בסדר? יעקב עכשיו חוזר מלבן, נכון? כן או לא? יפה. הוא חוזר מלבן. כשהוא חוזר מלבן, הוא היה בגלעד, לא? אם אתם מתלבצים, זה לא טוב. סימן שאתם לא זוכרים מה שלמדנו בסוף הפרשה הקודמת. סימן שאתם לא זוכרים כבר מה למדנו בסוף הפרשה הקודמת. הוא היה בגלעד או לא היה בגלעד? היה בגלעד. נו, זה השם של המקום. גל עד, גלעד. היה בגלעד. איפה זה הגלעד? בצפון. זה סופר בצפון. תסבירו לי עכשיו, מה, איפה יעקב, איפה עשיו מחכה ליעקב? אני אומר לכם שארץ אדום זה בדרום ליד אלעד. תסבירו לי מה קרה. איפה הוא מחכה לו? הוא מחכה לו. שהוא רוצה לתקוף אותו והוא מחכה לו בקצה השני של המפה. עכשיו בואו ננסה להבין מה קרה פה. יעקב מגיע לגלעד. בסדר? הוא מגיע לגלעד. אוקיי? לפי מה שמוסבר פה, איפה נמצא כרגע עשיו? בארץ אדום. אמרת, ארצה שעיר לארץ שעיר, שדה אדום, נכון? אבל אני לא מבין. אם אתה בא מגלעד ועשיו הוא נמצא בערי אדום, בסדר? אז הוא לא מחכה לך. אבל ערי אדום... הוא לא מחכה לך. יכול לעלות, אני מסכים איתך, יפה, אני מסכים איתך. הוא יכול לעלות מערי אדום, אחר כך עמון, מואב, נכון, הוא יכול לעלות משם, מדרום לצפון, בסדר? אבל איפה הוא כרגע עשיו? באדום. הוא באדום? בסדר, אבל... ויעקב איפה הוא, מאיפה הוא מגיע? מגלעד. עכשיו, האם עשיו מחכה לו ככה? עוד 500 מטר הוא פוגש את עשיו. מה אתם חושבים? איפה ראינו שהוא מחכה לו? מה? איפה ראינו שהוא מחכה לו? אם ככה, למה אתה שולח שלו שליחים? יפה. אם הוא לא מחכה לך, אז למה אתה שולח שלו שליחים? זה בדיוק הבעיה? מה הבעיה? אנחנו קוראים את זה כאילו מסודר לנו פשוט. אבל יש משהו שלא מובן בסיפור הזה. יעקב מגיע, עכשיו הוא נפרד מלבן. איפה הוא נפרד מלבן? שם גלעד, גלעד. אוקיי. איפה נמצא אחיך? הוא נמצא שדה אדום. אחד עולה ואחד יורד. אחד בא, ואחד נמצא שם. אז למה אתה שולח שליחים? אני לא הבנתי. מי אומר? אומר יהודה. מי אומר שהוא מחכה לך? למה אתה שולח שליחים? אגב, כדי לעשות את כל המחק הזה, אני מבין למה צריך מלאכים. אני מבין. אני אגיד לך עוד מעט מה אני רוצה להגיד. אני רוצה להגיד שיש משהו שאנחנו צריכים לתת, כי שאלנו שאלה. השאלה ששאלנו היא שאלה מאוד רצינית. מה רש"י רוצה פה? אמרתם, לא מבינו, אתה רוצה ללמד אותנו דקדוק? מה אתה רוצה ללמד אותנו דקדוק? זה לא, אנחנו כבר ידענו. שבמקום להגיד לחרן, אומרים חרנה, בוקר טוב, אנחנו יודעים. אז מה חידשת? רש"י סתם, הוא לא יודע, הוא לא זוכר את זה, שאנחנו כבר יודעים את זה. רש"י, כשדבר מופיע פעם ראשונה בתנ"ך, בתורה, דרכו להסביר את זה. נכון או לא? יפה. אבל אתם מיד אמרתם, אבל זה לא הפעם הראשונה. אז מה חידשת? מה אתה מחדש? אלא כנראה שרש"י בא ואומר לנו, אבל תשים לב, כי אתם יודעים שרש"י לא היה לו הרבה נייר. אז כשהוא היה צריך לחסוך, הוא היה חוסך.
אז מה הוא רוצה? הוא לא בטח, הוא לא מבזבז לא את הנייר, לא את הג'וב, לא את הזמן שלו. פעם שמעתי שכדי לכתוב פירוש רש"י צריכים 70 שנה. 70 שנה. אם אדם רוצה לכתוב, צריך 70 שנה. זה רק להעתיק. בסיפור הזה יכול להיות שעשיו הוא יודע שיעקב יחזור לאבא. אוקיי. והוא מחכה. הוא יודע מתי? האם עשיו יודע מתי? הוא לא יכול לדעת מתי? איפה הוא יודע? והאם עשיו מחכה לו בדיוק במקום? כאילו כשאתה קורא את הפרשה, זה כאילו אתה אומר עכשיו יעקב נפרד מלבן, בסדר? וכבר מיד הוא אומרים, תשמע, וואי וואי, עשיו. לא, אבל יש תיק פתוח, אבל בן אדם לא יכול לחיות עם תיק פתוח. כל הכבוד. עכשיו אני שואל אותך ידידיה, תמשיך מה שאתה מתחיל לדבר. עשיו קרוב או רחוק? רחוק. רחוק, יפה, יפה, רחוק, רחוק הוא רחוק. שימו לב, עשיו הוא רחוק. הבנת? כאילו בארץ אחרת, לכן האי הוא בארץ. יפה, הוא רחוק. אתה תשאל אנשים שלא לומדים, שאתה תגיד לי, איפה היה עשיו? הוא אומר, מה זאת אומרת? הוא היה כמה מטרים מיעקב. הוא לא היה כמה מטרים מיעקב. הוא רחוק. ואז אני שואל שאלה מאוד גדולה. שהשאלה הזאת צריכה להפריע לנו לישון. אם עשיו הוא רחוק, מה אתה רוצה לעשות? מה אתה עושה? אתה מאיר דובין. מה קרה? הוא בא לקראתך? הוא עכשיו פה? חכה, תיכנס לארץ, תחזור. תתחילו לחשוב היסטורית מה זה אומר. כי למדנו לפני זה את דברי הרב בוצ'קו, שיש פה עניין היסטורי. אז תנסו לחשוב מה זה אומר. מה אתה עכשיו שולח שליחים? ארצה! רחוק! מה אתה שולח שליחים לעשיו? מה יש לך? מה אתה הולך לעורר אותו? אלא מה? אלא מה? אומר ידידיה, יש תיק פתוח בין יעקב לעשיו. ומה אומר יעקב? אם אני חוזר לארץ, אני חייב לסגור את התיק הזה. נקי. למה? למה? למה הוא חייב עכשיו לסגור את התיק הזה? אתם יודעים למה? כי המחלוקת עם עשיו היא על הארץ. היא על הארץ. יעקב אומר, אני חוזר עכשיו. האח שלי ישמע שאני חזרתי לארץ. והוא יגיד לי, אלו, אלו, מה קרה לך? מה אתה עושה פה? לא מספיק גדבת לי את הברכה? אתה עוד משתלט? למה הירושה הזאת היא שלך? ראינו כשהיצר... הירושה הזאת היא שלך? ועלו מושים בהר ציון לשפוט את הרשע. מה זאת אומרת? אתה חושב שזה יעבור בשקט? זה שיעקב יחזור לארץ ישראל, אתה חושב שהדבר הזה יעבור בשקט? לא ידברו על זה בעיתונות, אף אחד לא ידבר על זה, ויעקב יבוא לפה עם הכבשים ויתחיל לחיות בשקט ובשלווה. מה יעקב יודע? זה לא יהיה. זה לא יהיה, זה יעשה מהפכה עולמית. אז מה הוא אומר? חייבים לסגור את התיק? ובאמת עשיו הוא לא כאן,
ולכן אומר לנו רש"י, תשים לב, ארצה שעיר הוא שולח שליחים רחוק. ויש אפילו מדרש שאומר ביקורת ואומר משל למה הדבר דומה. כלב אחד, כלב אמיתי, לא כלב שמשחקים איתו, היה כזה רדום. מישהו בא, ראה את הכלב, הוא רצה לדעת אם הכלב הוא ישן באמת. מה הוא עשה? הלך, משך לו את האוזן, הכלב התעורר, התחיל. אז אומרים לו, תגיד, מה קרה? אומר, אני לא הייתי בטוח שהוא ישן. אני רציתי לבדוק אם הוא באמת ישן, משך לו את האוזן. מה זה רציני, המפגש הזה של יעקב שחוזר עכשיו לארץ ישראל, זה עכשיו משנה את הכל, כל הכלבים עכשיו. אז אומר לנו רש"י, תבין, ארצה, שעיר, זה לא שם המקום, זה לארץ שעיר. תיתן את דעתך על זה שיעקב אבינו הרגיש צורך לשלוח שליחים רחוק. אתה תבוא, תגיד, מה קרה? מה לא? למה? למה עשית את זה? למה שלחת שליחים לשם? זה רחוק, הוא לא קם. אומר יעקב, מה אתה חושב שאני לא יודע מה יהיה באום? היה מספיק לכתוב לארץ צעיר. מה? היה מספיק לכתוב לארץ צעיר ברש"י הקודם, הוא כותב שתי מילים. היה מספיק לכתוב שעירה. לא, אני מדבר על רש"י. לא, אני אומר, היה מספיק לכתוב שעירה, אומר רש"י. זה מה שרש"י בא להגיד לך. אם אתה רוצה להגיד שהוא שולח זה, מספיק לכתוב שעירה. ארצה שעיר להגיד לך לארץ. בסדר. גם ארצה זה מרמז ל... כי ארצה לבד לארץ ישראל. יפה. גם חשבתי ככה. ארצה לבד. גם אני חשבתי ככה. יפה. גם אני חשבתי כמוך. יפה. אני גם חשבתי ככה. אמרתי, בעצם אפשר לקרוא את זה ככה. ארצה. פסיק. פסיק? שעיר. בדיוק. זאת אומרת, הסיפור הוא ארץ ישראל. נכון. ובאמת הסיפור הוא ארץ ישראל. אתם יודעים שאחר כך יעקב, כשהוא פגש את עשיו, אמר לו, טוב, אז מי נשאר פה? הוא בארץ. אמר לו עשיו ליעקב, מה המחיר? הרי הם שני הבנים של יצחק, אז מי היורש? נכון או לא? נכון. יפה. אז מה המחיר? זה כמו שיש מחלוקת בין היורשים. נגיד, נשארה דירה. בסדר? אז מה, אתה לא יכול לשבור את הדירה עכשיו לחצי, נכון או לא? מה עושים? אחד שומר. אחד שומר על הדירה, אומר העורך דין, והשני מה משלם? חצי. אז הוא אומר לו, מה המחיר? אומר לו, אתה יודע מה המחיר? המחיר זה ירידה למצרים. זה גלות מצרים, זה ייסורים. אמר עשיו, תודה רבה, תהיה בריא. אם זה המחיר, להתראות. לא מוכן לשלם את המחיר. אחר כך מתן תורה. ברור, זה למה. גם זה הוא לא רוצה. לא רוצה, כל המחיר, הוא לא רוצה את המחיר. אם זה המחיר, הוא לא רוצה את המחיר. אבל הוא חופשי בארץ. הוא שומע מצרים, מה קרה פה? מה צריך מצרים עכשיו? גם לבשל לא היה לו כוח. לא, אבל השאלה שלי, למה רש"י לא כתב שתי מילים רק, כמו ברש"י הקודם, לארץ צעיר, למה הוא מביא כל הסיפור של ה"ה" בסוף? כדי שישים לב לזה, שזה מקרה מיוחד, שזה לא רק העניין הדקדוקי, זה יותר מזה. אם אתה שם פסיק אחרי ארצה, כן. הוא רוצה להיות פה. לא, אבל השעיר שדה אדום ובתוך ארץ ישראל. לא.
הרצאה, בסדר? אנחנו, יש לנו סיפור על הארץ, ועכשיו אתה אומר, סעיר שדה דום, אתה שם? בוא נדבר על זה. כן. הוא שם. עשיו הוא שם. בארץ סעיר. בשדה דום. הוא שם. הוא שם. הארצה זה כאילו על עניין הארץ. זה לא המקום. לא. שבת שלום. חודש טוב.